היי חברים, כאן ג'ני מבלוג הכושר של ג'ני, וואו יור בדי. היום אני עושה אימון עם קטרבל ואני רוצה להראות לכם קומבו קצר ואפקטיבי שגם אתם תוכלו לעשות בבית וליהנות מאימון קצר ואפקטיבי שעובד על כל הגוף, מחזק את השרירים, מעצב את השרירים יפים, חזקים, חטובים, שורף שומנים ומשאיר הרבה אנרגיה חיונית לאורך היום. אז התרגיל הראשון זה קלין ואנחנו עושים 10 חזרות. אני מחליפה על יד השנייה ועושה קלין ביד שמאל. ושוב אני מחליפה. ועכשיו אני עושה פרס. מחליפה לעוד יד, וגם פה אני עושה פרס. אני עושה סווינג, החלפה מיד ליד. אני עושה קלין וסקווט. ותרגיל אחרון, שמיניות. הסבר קצר על כל תרגיל. איך תוכלו לעשות את כל התרגילים האלה נכון ולהפיק את מקסימום תועלת מהביצוע. תרגיל הראשון, קלין, עובד מאוד מאוד חזק על שרי הרגליים ובטן, כמובן ידיים פלג גוף עליון, בקטרבל כל הגוף עובד. אז אנחנו מופעילים פה את השכמה. אני
אני מניחה את היד על הידית של הקטרבל ועושה מעין סיבוב שבו אני מחזקת את הידית בתוך כף היד עם כל אצבע אצבע. עכשיו אני פשוט מקרבת את המרפק לאמצע הגוף. עכשיו אני משחררת את הזרוע תוך כדי שאני לוקחת את האגן לאחור ליצירת תנופה, קטרבל אף, ואז אני מקפלת את היד, מצמידה את המרפק לצד הגוף. היד צמודה, היד לא באמת עושה את התנועה של לכפוף. אנחנו משתמשים בתנופה ועושים כיפוף של המרפק בזמן. והיד צמודה לגוף, שימו לב, היא ממש מונחת פה. ואז אני דוחפת את האגן חזרה קדימה. בשביל להחליף, אני פשוט מניחה את היד השנייה בחלק הפנוי של הידית ועושה החלפה. פרס. אותו דבר, כל האצבעות אוחזות את הידית, עוטפות אותו, כמו שאנחנו לוחצים יד של מישהו. שימו לב שהחלק הזה, של איפה שיש לנו טבעות, נניח, מסתכל למעלה ולא לכיוון של הקיר מימין או משמאל, תמיד למעלה. שורש כף יד ישר. מפה מרפק צמוד. אני מחזקת את הרגליים, דוחפת את הזנב פנימה, אוספת את הבטן, ובנשיפה מיישרת את היד צמוד לאוזן, מסלול הכי קרוב להביא את היד לאישור מלא. שימו לב שמה שיכול לקרות, יכול לקרות דבר כזה. למה זה לא טוב? גונב לנו 20% מהכוח, כי אנחנו משתמשים פה פתאום בשריר קטן של הכתף ולא בשריר הגב הגדולים. אז פה אנחנו לוחצים את האצבעות, מחזקים את האגן ואת הבטן. לוחצים את האצבעות, אני עושה אגרוף ביד אחת ומקבצת את הישבן ליצירת כוח, ותוך כדי לחיצה של האצבעות בידית אני כמו עם סכין חותכת מלפנים וחזרה בנשיפה, בטן פה סופגת את המרפק. תרגיל שלישי, אנחנו עושים קלין שאנחנו כבר מכירים, מכירות, ופה אני מחזיקה את הצד הזה כי הקטר לא רוצה למשוך אותי הצידה, ואני עושה סקוואט. רגליים חזקות, ברכיים נפתחות הצידה במעלה כדי לאפשר לגב ישר להיכנס עם המשקל של הקטר בלעליו. מפה משקל בעקיבים, בטן בפנים, אני דוחפת את הרגליים לתוך הקרקע עם העקיבים ודוחפת את האגן לפנים. כן, אז מעלה דופק. מפה שמיניות, איך אנחנו עושים שמיניות נכון? אם אתם תחזיקו את היד בדיוק באמצע, לא יישאר מקום לתפוס ביד השנייה, אז תמיד תופסים, נגיד חילקתם את הידית א', ב', חלק א' תופס, ב' פנוי בשביל היד השנייה. פה אני עושה מעין תנועה של סיבוב פנימה עם דחיפה למטה, כמו הברגה, כאילו אני רוצה להבריג את המשקולת לתוך הקרקע, אוקיי? כדי לחבר אותה ל... שכמה ולשרי הרחסונים, לגייס את השרים לעבודה. אז רגליים חזקות, ותהיה פה תנועה של אגן לאחור. מפה, תבריגו ודמיינו שאנחנו מציירים שמיניה על הרצפה. תוסיקו לך אחורה, כמו בתרגיל של דדליפט. אני קמה ובתנופה, רגליים דוחפת לתוך הקרקע ומקרבת את המרפק לצד הגוף. אנחנו מציירים את השמיניה על הקרקע. הרגליים סטטיות, אנחנו מעט עושים מעין שפל כזה, ואני ממש פה דמיינו שאני חורטת את הידיים. זאת אומרת, אני לא מרימה את המשקולת, המשקולת כל הזמן נמינו שיש לה מגנט פה והיא הולכת כלפי הקרקע. פה אני דוחפת את הרגליים ומקרבת את
מרפא את רצת הגוף, סיר, כדי להביא בתנופה את המשקולת למעלה. עוד פרט מאוד חשוב, שימו לב, בשנת המילים האחרונים, אנחנו צריכים לעבוד עם גב ישר, כשפה למינוי יש לכם יהלום שכל הזמן מסתכל קדימה, אוקיי? אז אנחנו לא עושים את זה בגב כזה, אוקיי? אז מפה דמינו שקיפלו אתכם לשני חלקים כמו סנדוויץ', מגב נשאר ישר ומבט לא לפתוח ככה את הצוואר, אלא זה הכל חברים יקרים, תרגילו לכם בכיף. מתחילים יכולים לעשות סבב אחד של כל התרגילים האלה, כמובן שאפשר לנוח בין לבין התרגילים, מי שמתקדם יותר, תנסו לעשות רצף כמו שהדגמתי, בלי להוריד את המשקולת לרצפה, אפשר לעשות 2-3 סבבים, מתקדמים מאוד, יכולים להשתמש במשקל גבוה יותר, כמובן תשמרו על הטכניקה בצורה תקינה, זה הכי חשוב לתוצאות, לא איזה משקל הרמתם. ואפשר לעשות בין 3-5 סבבים, תלוי באינטנסיביות יום של האימון שלכם בתוכנית השבועית. אז תהנו חברים יקרים, אני ממשיכה לסבב נוסף, ואנחנו נתראה ביום הבא.